שלוש, שתיים, אחת. אני חושב שתי טיעונים מרכזיים בדיבייט הזה. דבר אחד, אנחנו רוצים להגיד שהנחת המוצא שלי פה היא שכן יש בי איזה רצון כלשהו לעזור. כן, הרי אני בוחר עכשיו בין שני דברים. ואני חושב שפה שאלה קליט, איפה אני עוזר יותר? איפה התרומה שלי יותר משמעותית? אני הולכים לטעון שכשאני נמצא באזור מקומי, היכולת שלי לעשות טוב היא הרבה יותר, סיכוי שלי הרבה יותר גבוה לעשות טוב באופן יותר משמעותי. ושתיים, אני חושב שיש פה את השיקול האישי שלי, איפה לבן אדם סביר שהלך וקיבל את הדבר הזה, והרצון שלו עדיין לחיות ולהגשים את הדברים החשובים שלו, איפה יותר סיכוי שהוא יוכל להגשים את הדברים האלה. אז ניגש לישר ראשון לטיעון הראשון שלי. אוקיי, תראו. בסוף יש שני דברים משמעותיים שצריך להבין לגביי שאיתם אני נכנס למצב שלי. דבר ראשון, אני חסר ניסיון, כן? בחיים שלי לא הלכתי ונלחמתי באויבים, כן? באנשים רעים, כן? מה זה אומר? זאת אומרת שלא חוויתי, מה זה אומר להיות במצב של מלחמה במשך הרבה זמן עם כל מה שקשור בזה? איך אני מתפעל ומשתמש בכוחות שלי באופן אפקטיבי? איך אני נמצא במצב של סכנת חיים, כן? ואני עדיין מצליח להתמודד עם המצב הזה ולא לתת לסכנה ולפחד להשתלט עליי? איך אני נמצא במצבים קשים ומאתגרים, מוצא דרך יצירתית כמו שהגיבורים עושים ואיכשהו יוצא מהדבר הזה, כן? כל זה דבר שדורש הרבה הרבה ניסיון לא ולהתנסות בזה באופן איטרטיבי על פליי. דבר כך, רואים כזה לוקח להיות טוב בדיבייט, כן? תחשבו מה זה להיות טוב בלהרוג רשעים ופושעים שעשו את זה כל החיים שלהם, כן? ברור שדורש דורש הרבה מאוד ניסיון. עכשיו, מה אנחנו יודעים על... אוקיי, דבר שני, זה שאני גם באופן יחסי חלש, כן? כאילו, נכון, יש לי כוחות על גנרים, אבל אני לא ליטרלי אל כמו תור, אני לא רואנדה ש... אורי זקה אמר, אני זה ככה, אני זוכר, אמר, אני בוודאות הכי חזקה שם, ראיתי את זה בסרט, כי יש לה כוח גרעיני כלשהו שאני לא מבין, או שזה קפטן מרוול, לא משנה, קיצור שיש לי כוחות על מטורפים, ואני כוחות על גנרים, באופן יחסי להרבה אנשים, לקבוצה שיש שם, התרומה שלי קטנה יותר. למה? אז א', כי להם יש המון ניסיון במה שהם עושים, הם עשו את זה הרבה זמן, הם יודעים איך להתמודד במצב הזה, זאת אומרת שעכשיו תהיה איזה סכנה, איזה בעיה, הם אלה שיקבעו, את הטון, הם שיקבעו את הסיכוי. א', בגלל היכולת שלי לבוא ולדחוף את עצמי בכל מיני מצבים מסוכנים לבוא ולעשות משהו, כי כנראה כבר מישהו יטפל בו, כי כנראה אני יותר סיכוי שאני אתבלבל ויעשה משהו לא נכון, כי מישהו החזק הזה שיכול להרוג אותה, יכול לעשות משהו הרבה יותר חזק, הוא זה שיתפוס את המקום. דבר שני, כמה ייתנו לי הזדמנות, כן? מי זה בן אדם הצעיר הזה שלא עשה בחיים שלו, וואלה, יופי, הכביש שקץ אותך, לא מרשים אותנו בשום צורה, אנחנו הרבה יותר מרשימים מזה, ועכשיו ניתן לו לבוא ולקחת איזה משהו מוביל, משמעותי, בתוך התהליך הזה, כאילו, ההפך, אני אגיד לו, עזוב, אל תהיה פה, ביוחד שכולם עצמאים, שחצנים, ראינו אותם, ראינו איך הם מתנהגים כלפי אדם אפילו כמו ספיידרמן, שהוא עדיין סופר מוכשר וחווה הרבה, אבל הוא צעיר, באינפיניטי וורס, ברור שהתייחסו אליי בצורה שלא ייתנו לי את המקום שלי, כן? לעומת זאת, כשאני מגיע עכשיו למשהו מקומי, כן, אני היחיד שנמצא שם, כן, אני, ליטרלי, אם אני לא אבוא, פשע יקרה, כן, המשטרה באופן סביר לא מצליח להשתלט באופן מושלם על כל הפשעים, יש עדיין גנבות, יש עדיין רציחות, יש עדיין את הדברים האלה שקורים באופן שוטף, יש עדיין את הבן אדם מסכן שצריך שמישהו יבוא ויעזור לו, ושם אני אשכרה, זה קרב שאני, החוסר ניסיון שלי הוא מתאים, אני יכול לבוא ולהתמודד עם הפושע הזה, בזה שאני מתרגל קצת את הדברים לאט לאט, צובר את הניסיון שלי ואת הידע שלי, ואני יכול לעבור עם מצב שאני אשכרה תורם אפס כנראה, למצב שאני יכול לעשות תרומה משמעותית שמצילה אנשים את החיים, אנשים שהם קרובים לי, מהקהילה המקומית שלי, אכפת לי כלפיהם, אני חושב שאני מרגיש איזו מחויבות כלפיהם, אני יכול לבוא ולעזור להם, לבוא ולצאת מהמצבים שלהם. עכשיו שים לב שהדיבייט הזה הוא יפה מאוד בצד שלנו, כי אני יכול להתחיל באבנג'רס ולהיכשל באופן מלא, אבל אני יכול גם להתחיל במקומי ולהגדיל את הסיכוי, כי אני מתחיל, נכשלתי באבנג'רס, די פסלתי את עצמי לעד. אם אני מתחיל מהמקום של המקומי, אני יכול לבנות את הניסיון שלי, לבנות את הידע שלי, וכשאני בא לשם אני כבר בא, אני יכול תמיד בעתיד מתישהו, אחרי שצברתי כבר איזה ניסיון וידע, ללכת ולעבור אליהם, לפני שאני חושב אני אקח בית שני. למה הקבוצה הבינלאומית הציעה לך להצטרף אליהם אם אתה כל כך גרוע? אנחנו חושבים שהם הציעו משתי סיבות, לא שיש להם אנשים חלשים כאלה איתם, והם תורתם אולי לחשוב על תשובה תודה, אבל לא חושב שבתוך אגב הציעו להם, אני חושב שזה משהו שיש בדיבייט, כאילו שבהכרח הציעו להם, יכול להיות שאני פשוט רוצה ואני מעדיף, אבל אני לא יכול. אוקיי, אז עכשיו, כן, בעצם כן. אוקיי, עכשיו דבר שני, השיקול האישי שלי, לא תודה. השיקול האישי שלי בתוך הדיבייט. תראו, אני בן אדם סביר, כן, שקרא לו ונתקע מעכביש עוד אדם. אוקיי, עכשיו, מה זה אומר שאני בן אדם סביר שאני נמצא, כן? בן אדם סביר לא מחפש ללכת
ולסכן את כל החיים שלו, להקריב את כל הדברים שהיה לו עד עכשיו, כן? ולעבוד בתוך איזה מחנה אימונים משוגע, שאנשים שאני, אין לי שום מחנה שותף איתם חוץ שקראנו איזה אירוע, אבל אני לא מכיר אותם, הם לא קרובים אליי, ולהתחיל לעבוד באופן אינטנסיבי ולהזניח את האפשרות שלי לבוא ולראות את הילדים שלי גדלים, את האפשרות שלי לבוא ולהיות באהבה ראשונה משמעותית, או ברגעי אהבה משמעותיים עם הבת זוג שלי, לבוא ולהגשים את החלום שלי בעבודה, להגשים את הדברים האישיים שלי. כל הדברים האלה, אני חייב להקריב אותם, אני הולך לאבנג'רס, למה? כי זה דבר סופר תובני שאני צריך להתאמן באופן קשה ובאופן אינטנסיבי, אני כבר לא נמצא באזור שלי, אני צריך להיות פיזית עם המחנה אימונים שלהם. לעומת זאת, שאני נמצא מקומי, אני יכול להיות כמו ספיידרמן, כן? מה הוא עושה? הוא כאילו הדוגמה המדהימית הזה. הוא חי ליטרלי את החיים הרגילים שלו, מדי פעם כשיש איזו סכנה, הוא עוזב את הכל והולך לעבוד. זאת אומרת, שאני לא צריך להקריב פה הקרבה משמעותית, אני לא צריך גם לסכן את החיים שלי כל כך, כן? כי זה דבר ראשון, לא רק שיש פה את ההקרבה של האינטנסיביות של העבודה, יש פה גם מלמד שפשוט ליטרלי סיכון החיים שלי, כן? אם אני נמצא באבנג'רס, מישהו רשע כמו תאנוס חוטט לי מכה אחת, ואני בחוסר ניסיון שלי ובחוסר ידע שלי ימות בסתירה אחת. לעומת זאת, מה יש לי בזה? יש לי פושעים סטנדרטים רגילים, אני יכול להתחיל מגנבים, אני יכול להתחיל מגנבים יותר פשוטים, מפשעים פשוטים, ועד להעלות את עצמי לפשעים היותר מורכבים. ובכך הסיכון שלי לבוא ולסכן את החיים שלי יותר נמוך, ואני יכול תוך כדי לשלב את זה בחיים האישיים שלי, ועדיין לעשות את כל הדברים שהם כנראה עדיין חשובים לי, ולא ברור לי למה אני צריך להקריב את כולם עכשיו, כשגם, שימו לב, אין לי עוד מושג איך הדבר הזה עובד, כן? אני עוד לא עשיתי את זה בחיים שלי, כאילו בדרך כלל שאתה מתחיל במשהו חדש, שונה, שיכול להיות אימפקט עצום על החיים שלך, אתה מתחיל בקטן, רואה איך הדבר הזה נראה לך, איך אתה מתחבר אליו, איך אתה משלב את זה, עד כמה זה דבר הזה שווה בשבילך כדי לבוא ולסכן דברים אחרים, ואז אתה הולך ועושה דבר גדול, ולא מתחיל ישר מגדול ובמיידית מקריב את כל הדברים האלה. זה לא נראה לנו התנהגות סבירה ומומלצת לבן אדם. מה לנו בדיבייט הזה? שתי דברים מרכזיים. דבר ראשון, אם אני רוצה לבוא ולעשות טוב, אני כנראה לא אצליח לעשות את זה בתוך האבנג'רס, אני אצליח לעשות את זה במקום שאני מקומי, שאני היחיד שם. ושתיים, לא חושב שאני יכול לבוא ו... יש בה שיקול האישי שלי הוא שאני לא רוצה לסכן את החיים שלי יותר מדי, זה סביר. אני לא רוצה להקריב את כל הדברים החשובים שלי והמשפחה וכדומה, ולכן אנחנו קוראים לכם לקבל את הצדדים שלך. אני מודה לראש הממשלה ומודה לשר הביטחון, ומודה לכל הארגונים שעזרו לי להגיע לפה, ומודה לכל האנשים מגיע אדם שיכול לחיות את חייו לא כגיבור על, שיכול להמשיך ולדאוג לו ולמשפחתו ולתא הקטן שלו, ומחליט שהמוסר שלו והדבר שהוא רוצה לעשות בעולם זה להקריב את הסביבה הקרובה שלו, להקריב אולי את המחויבויות האישיות שלו, ולהגיד אני רואה את מחויבתי למין האנושי, אני רוצה להציל אנשים אחרים, אני רוצה לעשות את הפעולה שתעזור לכמה שיותר חיים ולכמה שיותר אנשים. אנחנו חושבים שזה לא קוהרנטי לעצור ולסכן את חייך באזור המקומי ולאנשים האלה, ולא ללכת לקבוצה הכי חזקה שדואגת לבעיות הכי קשות, שתשים אותך במקום שהכי צריך אותך, וכך תציל הכי הרבה אנשים עם הכוחות שניתנו לך. אנחנו נסביר למה בקבוצה הבינלאומית אתה תעשה יותר טוב בעולם, למה המחויבות המוסרית שלך דווקא לקבוצה הבינלאומית יותר גדולה, ולמה הקבוצה הבינלאומית היא אפקטיבית מאוד בלהתערב ולעזור. בואו נתחיל בלעזור. כי איך בוחרים מטרה אפקטיבית לעשות טוב בעולם? יש לנו בגדול שלושה דברים שאנחנו מסתכלים עליהם, כן? שאנחנו רוצים פשוט למקסם טוב. קודם כל אנחנו רוצים את הבעיה הכי גדולה שאנחנו יכולים לפתור, בעיה משמעותית, כן? בעיה שתציל הרבה יותר אנשים. אנחנו חושבים שכשאנחנו מסתכלים על גוף שמסתכל על כל הפלנטה ואומר, אוקיי, עכשיו מיליארד הודים יכולים, מיליון הודים יכולים למות בשיטפון, או שיש מגר בניו יורק, איפה שיש מיליון ספיידרמנים שמסתובבים, אנחנו נשים אותך במקום שבו אתה יכול להציל הכי הרבה אנשים. בגלל שהם מסתכלים על כל הפלנטה, הם תמיד ישלחו אותך למקום. תראה, אם יש חייזרים ומטאור, כנראה שכולם יהיו, אבל אם יש עכשיו סיכון אחד בניו יורק וסיכון אחד בהודו, הם ישימו אותך במקום היותר גדול, פשוט כי המחויבות שלהם לעולם היא יותר גדולה. הדבר השני, הם
אומרים לנו, ישימו אותך, אבל בדברים לא חשובים, כי אין לך ניסיון. סבבה, אנחנו חושבים שאתה תהיה במקום שבו אתה הכי יכול לעזור. הם יודעים מה היתרונות שלך, הם יודעים מה אתה יכול לעשות, הם יודעים מה רמת הוותק שלך, ישימו אותך עם מישהו שילמד אותך, וישימו אותך בבעיה הכי גדולה מסט הבעיות שיש להם, שאתה אשכרה יכול ללכת ולעשות את זה, ולכן, קודם כל, זה כנראה יהיה הכי יעזור. הדבר השני, אתה רוצה לשאול את התחליפיות. אם לא אני הייתי הולך לשם, אם גיבור על אחר היה שם, האם הוא היה עושה עבודה יותר טובה? אנחנו חושבים שכשיש לך פול מאוד מאוד גדול של אנשים ופול גדול של בעיות, היכולת לקחת בן אדם לשים אותו ספציפית בבעיה שטובה לו, כן? זאת אומרת, אני איש שמסוגל לעשות קרח, ישלחו אותי לשריפה. כשאני איש שיודע לעשות מים, אני אלך לבצורת. כשאני שקורא מחשבות, אני אלך לרוח חטיפה. אני לא מוגבל לאלה שקורות בארצות הברית, או בשוויצריה, או בישראל. כי יש להם את כל הבעיות בעולם, ויש להם פול, ואז ספציפית אני אוכל להשתמש ביכולות שלי הכי טובות. הדבר השלישית, היא שאנחנו חושבים שיש תועלת שולית פוחתת, כן? תגידו, עוד גיבור על בינלאומי, מה זה יעזור? אנחנו חושבים שהקבוצה הבינלאומית עוזרת ספציפית למדינות שאין להם קבוצה אזורית, כן? כי אולי יש מלא בהודו ובהודו, ארצות הברית, סין, אבל בישראל סטטיסטית לא סביר שיהיו גיבורי על, ואף אחד לא יעזור להם. רק אם אני אלך לקבוצה בינלאומית, היא תדע לשלוח אותי למקום שאף אחד אחר לא יעזור. אז הבעיה הכי גדולה, כן? המקום שבו אני הכי פחות תחליפי, כי השתמשו בה ספציפית ביכולות שלי, ובמקום שבו התועלת האישית שלי היא הכי מועילה, כן? לא הגיבור המאה בניו יורק יחד עם כל הספיידרמן, אלא הגיבור היחיד שנשלח לבהוטן לעזור שם על הבצורת. תועלתנית אין דרך לעשות יותר טוב. אנחנו גם חושבים שבכללית יהיה פשוט יותר יכולות. יהיה להם תקציב יותר גדול כי הם יקבלו כסף מכל העולם, יהיה להם מודיעין יותר טוב כי הם עובדים עם הרבה יותר מדינות, יש את הגיבורי על הכי טובים כי כולם יקבלו את אותו חישוב שאני עשיתי או לפחות זה, אז יהיה לי מימי ללמוד, אני אוכל לסכן את החיים שלי פחות, פשוט כי אני אלמד מהבן אדם הכי טוב שכבר יודע איך לא לסכן את עצמו, שיודע לעשות הכי פחות נזק אגבי, שיודע להציל הכי הרבה אנשים, אני פשוט יהיה, אפילו אם אני אחזור אחרי זה לעיר שלי או למדינה שלי, אני פשוט יהיה, למדתי מהכי טובים. איך הפכתי לאלוף באירופה? מה, ישבתי בחדר בטיזן נפטו? לא, ישבתי עם עוד שלושה זוגות אחרות שמייחרים שניצחו את אליפות אירופה. רק להתחכך איתם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם יכול להפוך אותי לרמה של גיבור העל הטוב ביותר, שאחרי זה באמת בעוד כמה שנים אני ממש אוכל להציל את העולם ולא רק לראות בחץ וקשת. כן, בית שלי אפשר לך, כן. האם היית מקריב את אמא שלך כדי להציל שתי הודים? שאלה מעולה. שימו לב. בואו נדבר עליי, כן? אני גיבור העל הזה. אני כבר קיבלתי את ההחלטה להקריב את אמא שלי. כי כשאני החלטתי להיות גיבור על מקומי, אני החלטתי שאם בארצות הברית או בניו יורק יהיה נבל על, אני אלצה מולו. אני זה שמקריב, מסכן את החיים שלי. אי אפשר בדיבייט הזה להגיד אני לא יהיה מסוכן להקריב את האנשים שקרובים אליי, כי שני הצדדים כבר עשו את זה. אנחנו פשוט חושבים שזה לא קונסיסטנטי לעצור באזור המקומי, והדרך היחידה להמשיך עם אותו היגיון שאומר אני הולך לטובת הכלל, היא רק אם אני ממשיך את ההיגיון הזה והולך לכל בן אדם. אנחנו גם חושבים שזה לא רק הבן אדם הספציפי הזה. אנחנו חושבים שכמו שאמרנו תועלתנית, כמו שרוב האנשים מסתכלים, היו מזיזים את המסילה, כן, ורוצים להרוג כמה שפחות אנשים ולהציל כמה שיותר, תועלתנית, כבר הראיתי לכם שזה הדבר הכי חשוב. אנחנו חושבים שתחת מסך הבערות, כן? אם אני, היו אומר לי, יש בן אדם רנדומלי שקיבל כוחות על, האם הוא צריך לעזור לחברים שלו או להכי הרבה אנשים שהוא יכול? אני הייתי אומר, הוא צריך לעזור להכי הרבה אנשים שהוא יכול. אני חושב שזה היה הוגן. אז רק בגלל שבטעות הבן אדם הזה הוא אני, אז פתאום אני אשנה את האחריות שלי ופתאום אני אשנה את כל התפיסה המוסרית שלי, זה לא הגיוני. מוסר לא עובד ככה. הוא תמיד התפיסה הזו. ובסוף אנחנו גם חושבים שהמחויבות האישית שלי, אם באתי ממדינה חזקה למדינות חלשות, יותר גדולה. כי מרבית האנשים העניים והסובלים בעולם הם בגלל קולוניאליזם שהמדינה שלי הרוויחה אליהם, בגלל זיהום בינלאומי שהמדינה שלי עשתה, בגלל ניצול ומלחמות שמדינות החזקות עשו. אני חושב שכל העושר שלי והקיום שלי פה הוא בגלל שאני פגעתי במדינות חלשות יותר, ולכן לי אישית יש מחויבות יותר גדולה ללכת ולעזור במדינות האלה באמצעות הגוף הבינלאומי מאשר להמשיך לעזור למדינה החזקה שלי שכמו שאמרתי כנראה שנולדתי במדינות גדולות. למה הגוף הזה יהיה אפקטיבי, כן? כי תמיד יש את הסכנה אוי להיכנס לעוד איזה שמום שלא מצליח לפעול. שימו לב למה לא אפקטיבי ולמה שלנו כן. קודם כל לאום שלנו אין כוח פעולה, כן? הוא לא יכול לפלוש למדינה, הוא לא יכול לעשות, ופה יש לי אין סוף כוח. אז רק ברמת היכולת לפעול ברגע שהחלטתי פי מיליון יכולת. שתיים, התקציב של האום הרבה פעמים תלוי במדינות. והם אומרים לו, אם נעשה את הדבר הזה, אנחנו לא ניתן לך כסף. אנחנו חושבים שלגיבורי על אין את הבעיה הזו. כל מה שהם צריכים זה, לא יודע, לבנות סכר פעם אחת, זה לוקח להם 5 דקות, זה שווה מיליארדי דולרים, והם יכולים לעשות לעצמם תקציב בינלאומי שאשכרה ייתן להם לפעול. כנראה אם לא יודע, פשוט לסובב משהו ממש מהר ולהפיק אנרגיה. הדבר האחרון הוא שהרבה פעמים במדינות אין קונסנזוס. כן? אנחנו חושבים שבמקרה הזה, קודם כל רוב הבעיות של גיבורי על לא צריכים קונסנזוס, כן? לעצור שיטפון, לעצור אסון
טבע, לעצור בצורת, זה דבר שבטוח יפתרו עליו, והוא הרבה פעמים הרבה הרבה יותר חשוב מכל קונפליקט פוליטי אי פעם. שתיים, אנחנו חושבים שפשוט אם אין קונצנזוס, זה באמת רעיון טוב שיש שם פחות גיבורי על, כן? זה שרוסיה נכנסה לאוקראינה, אם היינו זורקים גיבורי על משני הצדדים, אנחנו חושבים שהמצב היה הרבה הרבה יותר גרוע. אנחנו חושבים שבמקום שיש קונצנזוס, רצח עם ברואנדה, גיבורי על תוך שנייה היו יכולים לעצור אותו, ובאמת היה קונצנזוס. במקומות שהרבה מדינות חושבות, וגיבורי על הם אנשים בעלי מוסר, הם עובדים בפילוסופיה מוסרית של אם אני צריך להתערב או לא, היכולת שלהם לבקר את השלטון מעליהם, להחליט אם להקשיב או לא, לפעול כשהם חושבים שיש ניצול לרע של מגנון, היא הרבה הרבה יותר גדולה והרבה יותר קשה למדינה כמו סין לעצור אותם רק בגלל שהיא שם ואומרת אני אקח לכם את כל הכסף. הוא יהיה אפקטיבי, הוא יהיה הדבר המוסרי לעשות, יש לי מחויבות לעשות את זה, מכל הסיבות האלה תתנגדו להצעה. תודה רבה. אני מודה ליום המחודי, הבעיה של הקייס של אופה אחת זה שהמיכאי משקר בפריימינג. הוא טוען שקיבלתי החלטה שבה בשני המקרים אני מקריב את כל חיי, מקריב את כל הדברים שלי לטובת העולם, עכשיו רק השאלה איפה אני אקריב אותם. הוא מתעלם מכל הנקודה השלמה של איתי שכבר מסבירה לכם למה לתעדף את האינטרס האישי שלי ולשמור על החיים הנורמליים שלי, זה דבר מאוד חשוב בדיבייט הזה. כשרוב האנשים מקבלים את רוב ההחלטות על סמך מה ישרת את האינטרס האישי שלהם וזה ממש ממש סבבה ואפילו רצוי, ולכן אנחנו רואים שהשאלה מה טוב לי כאדם שקיבל כרגע תוך כוחות שלו זה דבר כנראה אפילו יותר חשוב ממה ייתן את האפקטיביות המקסימלית לעולם. אז אוקיי, בסוף שלנו שתי נקודות, אחד מה טוב לי בתור מקבל הכוחות חדש, שתיים למה אנחנו עדיין חושבים שאפקטיביות מקומית טובה יותר מאשר אפקטיביות גלובלית. אוקיי? בוא נתחיל רגע מהדבר הראשון, ובוא נביא לשנייה, א' את התיעדוף של הקלש הזה, וב' למה חושבים שאנחנו מנצחים אותו. ספוילר, אנחנו מנצחים אותו כי אין להם שם שום אינגייג'מנט, וכאילו אם דנה תגיד שם משהו אז זה כבר יהיה מאוחר מדי, איזה יופי. ואנחנו בכל זאת מנצחים אותו גם לניתוח ממש טוב. אז א' תיעדוף. אחד, אנחנו חושבים שרוב האנשים, באופן מאוד טבעי והגיוני, דואגים קודם לאינטרס של עצמם. עמיחי מרוויח כסף בהייטק, הוא לא תורם את כולו לילדים בהודו, למרות העובדה שזה ישפר את החיים שלהם בצורה יותר גדולה ממה שעוד הזמנה בוולט תעשה לו. למה? כי אנחנו חושבים שרוב, ואנחנו חושבים שזה דבר הגיוני ורציונלי לעשות את זה. כי רוב האנשים בסוף צריכים לדאוג לעצמם, הם היחידים שידאגו לעצמם, הם רוצים לדאוג לאושר האישי שלהם בצורה יותר משמעותית, ואנחנו חושבים שזה ממש ממש סבבה שאנשים כאילו גם ידאגו לעצמם ולמשפחה שלהם בצורה מאוד משמעותית. העובדה שהם נשכחו לידי הכביש לא משנה את הדינמיקה הבין אישית הבסיסית הזאת. שימו לב שכאילו אנחנו בסוף מתארים התנהגות אנושית שהיא קוהרנטית באופן שבו כל האנשים מתנהגים, להם יש נטל ממש גדול למה עצם העובדה שנשך אותי הכביש או ראיתי עירות יוונית משנה את הדינמיקה שלי באופן כל כך דרמטי שאני עכשיו רוצה לשנות את כל החיים שלי בקצה לקצה. זה לא נטל סימטרי בדיבייט הזה, כי רוב האנשים עובדים פה שאנחנו מתארים אותם ולא כמו שהם מתארים אותם. אוקיי? אז אנחנו רואים, זה דבר ראשון. ולכן פה ביססנו את זה שלהיות יותר, לדאוג לאינטרסים שלי, זה דבר מאוד מאוד משמעותי וחשוב. למה חושבים שזה קורה יותר פה בצד שלנו? אז אנחנו חושבים שזה בגדול נטל די קל, ואיתי כבר מסביר אותו ולא מקבל אינגייג'מנט, אבל בואו נמשיך אותו קצת יותר לעומק. אוקיי? אחד אנחנו רואים, כי הם מתארים את זה בתור, אני גם ככה מצטרף לקבוצת גיבורי על, אני עובד, עוזב את הבית וכזה. אבל איתי מאפיין את האפיון שוול הוא גם זה שאנחנו רואים בסרטים וקרובים מציאות. של הפרנדלי נייברהוד ספיידרמן, כן? של הבן אדם שכאילו בבוקר הולך לבית ספר, לתיכון, יש את החברים, את המשפחה שלו וכזה. וכשיש דברים שקורים ברמת השכונה, ברמת העיר, ברמת הזה, הוא הולך ומטפל בהם ועוזר לפתור את הפשע. זה אומר שהוא יכול להמשיך לנהל חיים נורמטיביים עם משפחה נורמטיבית. זאת אומרת שהוא לא צריך לעבור לבוא במטה האבנג'רס ולהיות רק איתם מהבוקר ועד הלילה. הוא לא צריך הרבה פעמים לוותר על הזהות הסודית שלו, כי הוא יכול עדיין לשמר אותה וכאילו להיות ביחד עם שאר אנשים. הוא נלחם בנבלים הרבה פחות מסוכנים, מה שאומר שהסיכוי שלו להיפגע הוא הרבה יותר נמוך, והסיכוי שהם כאילו יחטפו ויהרגו את בני המשפחה שלו הוא גם הרבה יותר נמוך. ובסוף אומר שאני גם מסכן את החיים שלי פחות, ואני גם שומר על היכולת שלי להתנהל כבן אדם נורמטיבי בעולם, שנהנה מרוב הדברים שאנשים נהנים, נורמטיביים נהנים, גדלה באופן משמעותי, כשאני עדיין עושה הרבה מאוד לתרום לחברה, אבל אני עושה את זה במסגרת השכונה, העיר שלי, ואני לא משנה את חיי באופן משמעותי. כן, חצי שני. כשיוסי בניון בחר לשחק בליגה הבינלאומית, אתה חושב שהוא עשה את זה מסיבות אלטרואיסטיות או אנוכיות? אני חושב שיש כל מיני אנשים שמקבלים כל מיני החלטות בעולם, ואני לא יודע מה הניע את יוסי בניון.
אנחנו מנתחים לכם למה ספציפית בין, כאילו, לא יודע, לא נראה לי שיוסי בן-עיון סיכן את חייו כשהוא הולך לליגה הלאומית, הבינלאומית, ואנחנו לא חושבים שכאילו הוא היה צריך לעקור מהבית שלו את משפחתו וכאילו לוותר על הזהות הסינית שלו. זה לא נראה לנו ניתוח סימטרי או רלוונטי לדיבייט הזה. אנחנו מנתחים לכם למה להיות גיבור על ברמה הבינלאומית, זה דבר מאוד שונה ברמה המקומית, ותתמודדו עם הנטל הזה. אוקיי, עכשיו איפה אני אוכל לעזור יותר? תראו, זה נורא נחמד שעמיחי חושב שמי שמנהל את האבנג'רס זה פיטר דרוקר וכולם עובדים לפי אלטרואיזם אפקטיבי. זה שקר. סבבה? למה? כי הם עדיין מונעים מפוליטיקה פנים ארגונית, הם עדיין צריכים כאילו לקבל הסכמה של מדינות לעבוד. הסכמי סקוביה למשל, דוגמה מאוד, מאוד קונקרטית למתי שהם חצו את הגבול הלגיטימי ואנשים והתחילו לשים להם בקלש פוליטי מול מקומות כאלה. אז הדבר שהם מושפעים הרבה מאוד מפוליטיקה ארגונית. דבר שני, הם לא כאילו יושבים כל היום ומנתחים מריטוקרטית כל דבר, זה בסוף קבוצה של אנשים שכאילו מזנקת לאיום שכרגע יש. לא בטוח שמתבצע פה, כאילו סוג של, באמת לא ברור שמתבצע פה ניתוח מאוד שיטתי של כל הסיכונים, כל הצוותים, כל האפקטיביות, והדבר הזה קורה. ועל זה נשען חלק מאוד משמעותי מהטיעון שלו, כן? שכל הזמן יבוצים אותי רק במקום שבו אני יועיל הכי הרבה. אני חושב שבסוף זה קבוצה של אנשים שהם אולי יש מכוחות על, אבל הם לא אינטליגנטי באופן שצא דופן, הם לא מנוהלים בצורה מאוד מאוד אפקטיבית, ובסוף הם לא יעשו את הדברים האלה בצורה כל כך טובה. אני חושב שלעומת זאת, איתי מסביר לכם למה כשאני בשכונה שלי דברים נראים אחר. א', וזה מאוד חשוב, יש לי יכולת הרבה יותר טובה להגיד בזמן אמת, בסדר? כי אני נמצא עכשיו ברחוב, אני רואה מה שעכשיו קורה. פה, הרבה מאוד מהדברים שהם מתארים נגמרים לפני שגיבור על בכלל יכול להגיע לתוך הסיפור. זאת אומרת, וזה דבר משמעותי, כי יש פה פשוט אלמנט המרחב והזמן, שאני יכול לטפל פה בזמן שאני משתת בשכונה, ואני רואה דברים שקורים. עכשיו, שתיים, כל מה שאיתן נותן לכם, כאילו על ההסבר, שאנחנו חושבים שלא מקבל תשובות מספיק טובות. אחד, העובדה של תרומה שולית שלי ביחד לצוות שכולו חזק יותר ממני היא מאוד קטנה, כי אני תמיד אהיה בן אדם שלא באמת מתעסק באיומים משמעותיים, כי לשם ישלחו את תור ואת כאילו את קפטן מרוויל ואותי ישלחו להיות במקום שולי ולא רלוונטי. שתיים, העובדה שאין אף אחד שמטפל במקומי, כאילו אין מיליון ספיידרמנים עמיחי, יש או אותי או משטרה כושלת, כאילו אני הבן אדם שנמצא שם ויכול לעזור לקדם את הדברים האלה, ואם אין אותי, אין שם אף אחד. אם אני הגוף אלטרואיזם אפקטיבי, הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות זה לגרום גוף ייעוץ לי, ייעול ושיפור הגוף הבינלאומי, ואני אשקיע בזה את כל מרצי ואת האנשים הכי חכמים בעולם. ואתה לא תצליח, כמו שהתנועה גם היום לא מצליחה לשנות שום דבר בכל המשאבים הבינלאומיים שהיא מנסה לשנות, כאילו, אחלה שזה כיף אינטלקטואלית, זה לא עובד ביכולת לשנות אשכרה את האנשים מקבלים החלטות ומשתנים, אז הכיף שלך נכשל גם במציאות של היום, והוא גם ייקשר במציאות של האבנג'רס. ואנחנו רואים שמעבר לזה, מה שבסוף עוזר הכי משפיע על, על תחושת הביטחון היומיומי של אנשים, זה לא הפעם באלף שנה שיש איום חייזרי גדול או הפצורת. זה העובדה שהם מרגישים בנוח ללכת ברחוב, העובדה שהפושעים בעיר הזאת יודעים שאין להם מה לנסות אפילו, כי תמיד תפסו אותם. זאת אומרת, היכולת שלי באמת לייצר סביבה מאוד חזקה, מאוד מוגנת מפשע, שבה כולם מרגישים בנוח כל הזמן, מרגישים הרבה יותר בטוחים לנהל את חייהם, מרגישים הרבה יותר בטוחים ללכת ברחוב, זה מפגש יומיומי של אנשים עם הכוחות שלי, שמשפר דרמטית את החיים שלהם, לעומת נגיעה מאוד ספורדית, כאילו במקרים מאוד גדולים, שכמו שאתה מסביר, גם האפקט השולי שלי בתוכם הוא מאוד קטן, כי אני תמיד המזדנב אחרי המחנה, אני תמיד הרחוק היא שכאילו יורך עצים בחייזרים, בזמן שאנשים אחרים באמת עושים את העבודה הקשה. אז אנחנו אומרים שבסופו של דבר, א' אני צריך לדאוג לאינטרסים שלי, אבל גם אחרי שאני לא דואג להם ואני עוזר לאחרים, אני חושב שפשוט יותר אפקטיבי להישאר בשכונה, תתמכו. מוכנים? איך גיבור על צריך לקבל את ההחלטות שלו לגבי מה המשימות שהוא רוצה לקחת? אנחנו מסכימים עם יום אחד אגב שזה מישהו שרוצה להיות גיבור, כי אלה שתי אפשרויות, כן? גיבור מקומי או גיבור כללי, אנחנו מניחים שגיבור על הוא הולך להיות, השאלה היא מה השיקולים שיתנו לו להחליט לאיזה משימה הוא הולך. אנחנו חושבים שהשיקול הראשון שצריך להיות לו זה מה המחויבות המוסרית שלו, אנחנו חושבים שזה הדבר המרכזי ביותר שמשפיע על גיבורי על לקבל את ההחלטות האלה. הדבר השני שהוא יעשה, זה ישאל את עצמו איפה הוא יהיה הכי אפקטיבי, והדבר השלישי שהוא יעשה ממש אבל בסוף למטה, אחרי, בסוף, איפה הטובה האישית שלו תהיה רלוונטית, אבל אני אתחיל בטובה האישית שלו, כי שם נכנס רוב הריבטל, הריבטל will be integrated, אני מבטיחה לדגלל אותו. זה מסומן לי בבול, סבבה? עושים את זה. אוקיי, אז בואו נתחיל עם הטובה האישית שלו.
של האינדיבידואל הזה מבחינת החיים הפרטיים שלו, סבבה? אנחנו חושבים שדבר ראשון, ממחת אומרים לנו, עמיחי לא יתרום את כל הכסף שלו למדינת עולם שלישי, אבל שימו לב, עמיחי הוא לא גיבור על, סליחה, אבל אנחנו גם חושבים שהוא לא מנהל את החיים שלו בצורה כזאת, זה לא מה שמנהל את החיים שלו, הוא לא מנסה להיות הבן אדם הכי אלטרואיסטי, ובין, זה שאנשים לא תורמים את רוב הכסף שלהם, לא אומר שזה לא מה שנכון, כן? אנחנו מדברים על מה הבן אדם צריך לעשות, אנחנו חושבים שאנחנו היינו רוצים לשכנע גם אתכם לתרום כמה שיותר מהכסף שלכם, זה יעשה טוב לעולם. אבל שימו לב, שאנחנו מסבירים לכם למה הטובה האישית שלי היא פחות חשובה, כן? כי מי שמוכן להיות גיבור על, גם ככה מתעדף את זה למטה מדברים אחרים, כן? הם אומרים לנו, אבל אני יכול להיות פרנדי נייבורוד ספיידרמן, אני יכול שיהיה לי חברים, משפחה ודברים כאלה, שימו לב, ראינו את הסרטים של ספיידרמן, הוא לא מצליח לעשות את זה, הוא ממש מנסה ואז הוא נכשל ומרגיש עוד יותר חרא, כן? אנחנו חושבים שאם אתה רוצה להיות גיבור על מוצלח ומאושר, הדבר הכי טוב שאתה יכול לעשות זה לעזוב את המשפחה והחברים שיש לך כרגע, כי אין להם סיכוי להבין אותך, כי הם מפחדים בשבילך, הם כל הזמן יגידו לך, אתה לא יכול, אל תצא לקרב, אל תעשה את זה, בבקשה, אל תעשה כזה, אוקיי? ואתה תהיה עסוק כל הזמן בלדאוג להם שלא, שנפלי על הלא ויתקפו אותם ודברים כאלה. אנחנו חושבים ששוב, גם כאילו בספיידרמן הנוכחי הוא מוותר על הזהות שלו בדיוק בגלל הדבר הזה, כי הוא מנסה להגן על החברים שלו ולא לתנן להידפק מהדבר הזה, וגם בספיידרמנים הקודמים הוא נדפק ולא מצליח, סבבה? אז חברים במשפחה של היום עדיף להיפטר מהם, אוקיי? אבל יותר מזה, אנחנו חושבים שמחר יהיה לו גם חוויה מטורפת וגם חברים, משפחה ומשמעות הרבה יותר גדולים מהדבר הזה, כן? ברמה הבסיסית ביותר של רמת החוויה, כן? זה כמו אינטרנשיונל אקסצ'יינג' של קולג', נכון? אתה הולך לתקופה כשאתה צעיר, חזק, מפורסם, אנשים דואגים לך לכל מה שאתה רוצה, דואגים לך לכם, ואתה עושה את כל הדברים האלה, אתה פוגש אנשים מכל העולם, מהמם, מגניב. אבל יותר מזה, אנחנו חושבים שהקשרים שאתה תייצר בתוך הדבר הזה, הם הקשרים הכי משמעותיים של החיים שלך. זה כמו אנשים שנכנסים ליחידת עילית בצבא, ואז האנשים האלה הם המשפחה שלהם, הם הקבוצה שלהם, הם הדבר הזה שבשבילו הם מוכנים למות. אנחנו חושבים שמהר מאוד הוא יגיע למצב הזה עם החברים החדשים שלו, שגם יבינו אותו כי הם גיבורי על בעצמם, ולא אנשים שלא מסוגלים להבין את זה בכלל ורחוקים מזה מאוד. אבל נניח וכן אכפת לנו מאיפה יותר מסוכן לי ואיפה דברים כאלה, אנחנו חושבים שיותר מסוכן לך במקום המקומי. למה? א', יותר סביר שתלך לסיטואציות של קרב ולא של אסון טבע, סבבה? אנחנו חושבים שגיבורי על יכולים להתמודד עם אסון טבע הרבה יותר בקלות מאשר עם נבל על, ואנחנו חושבים שספציפית ברמה הבינלאומית יותר סביר שישלחו אותך לדברים שאתה מסוגל להתמודד איתם. עכשיו יותר מזה, עמיחי מסביר לכם למה ברמה הבינלאומית אי אפשר לשלוח כל בן אדם למקום שהוא הכי מוצלח והכי מוכשר והכי ספציפי בו, נכון? כי אנחנו רואים עולם שיש בו כל מיני סוגים שונים של יכולות על, אוקיי? ואם אני נמצא במקום המקומי, אז זה מה יש, כן? אני הגיבור על שיש, ואם אני אנטמן ואני צריך להתמודד עם משהו, לא יודעת, טאנוס, סבבה, אז הדבר היחיד שאני יכול לעשות זה, הבנתם, אין לי איך לעשות את זה, סבבה, זה מטומטם וזה לא אומר בן אדם הנכון לשלוח אותו לדבר הזה. ברמה בינלאומית יש לנו יותר בחירה בין סוגים שונים של אנשים, וככה אני יכול לשים את עצמי במקום שיותר מתאים לי ויותר עוזר. יותר מזה, אני נמצא עם אנשים יותר ותיקים שיכולים לעבור יותר הכשרה, נכון? כי אנחנו מניחים שכאילו, ספציפית, אם אני רוצה להיות פרנדלי נייבורוד ספיידרמן, סבבה? אז אני לא עובר שום הכשרה, אני פשוט נמצא כאן ומגן על האנשים שבשכונה שלי, שזה מה שממחת רוצים שאנחנו נעשה. ואנחנו נמצאים עם יותר גיבורי על שיכולים להגן עליי, שזה בעצם מוביל אותי ל... לא, יודעים מה? זה לא מוביל אותי, אבל תזכרו את המשפט הזה, כי הוא הולך להיות מאוד מאוד רלוונטי באפקטיביות שלי כגיבור, כן? ולמה אני אלמד מהאנשים הכי מוכשרים וכן הלאה. אז אני חושבת שגם הטובה האישית שלי, כבר ניצחנו את זה, הכל מעולה. אבל הדבר השני שקרה, שלא באמת עונים לנו עליו, כן? זה על המחויבות המוסרית שלי לקבוצה הבינלאומית, כן? אני חייב להסביר לכם שלוש מכניקות שונות ללמה המחויבות המוסרית שלי היא לקבוצה הבינלאומית. אחד, מסך הבערות, כן? אני הייתי רוצה שכל אחד אחר היה עושה את זה, בהינתן שאני לא יודע מי אני ואני לא יודע אם אני גיבור או אני לא גיבור. אנחנו חושבים שרוב האנשים יהיו רוצים ללכת למקום שבו יש להם הכי הרבה אימפקט והכי הרבה השפעה ברמה הבינלאומית. אנחנו גם חושבים שספציפית בגלל שכוחות על זה משהו שמוגרל די ברנדום, אז המחויבות שלי למסך הבערות היא אפילו עוד יותר גדולה, כן? כי אנחנו יודעים שזה עובד בצורה הזאת של מעט אנשים מקבלים את הדבר הזה, ואנחנו רוצים שהאנשים האלה יקבלו את הדבר הכי טוב שהם יכולים. עכשיו, דבר שני, אנחנו אומרים שמבחינת המלטנית, זה הדבר הכי חשוב, כן? אנחנו חושבים שכל האנשים הם שווים אחד לשני, אם אתם רוצים לטעון משהו אחר, אתם גזענים, סליחה. ולכן אנחנו חושבים שאנחנו צריכים לעזור לכולם ברמה הבינלאומית קודם. ואני חייב להסביר לכם עוד קייס מגניב על קולוניאליזם, כן? המדינות החזקות הן אלה ש... ניצלו את המדינות החדשות, בלה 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 בלה, אני לא צריכה לחזור את זה, אני חייבה את זה ולא קיבלנו גיבור. איפה אני אהיה הכי אפקטיבי בתור גיבור? לפני זה כן. כן. הניתוח שלנו על האפקט המצטבר, המקומי, על העובדה שאני מייצר שירת חיים שונה, לעומת פעם אחת שאני עוזר באסון טבע. זה בדיוק הקלאש שאליו אני מגיעה עכשיו, תודה. איפה אני יכול להיות הכי אפקטיבי בתור גיבור? מ' אחת אומרים
רגע, נגמר לי השעון, הנה השעון, אוקיי. מהם אחת אומרים, אני מתחיל, לוקח זמן עד שאלמד, אני יחסית לא חזק. שימו לב, באבנג'רס יש אדם עם חץ וקשת, כן? אבל סבבה, נניח ואני באמת לא כזה חזק ואני צריך את הדבר הזה. א', לא ברור לי למה אי אפשר, גם הבינלאומי, להתחיל בנמוך, כן? להתחיל מלסובב טורבינת רוח. אחרי שסיימתי לסובב טורבינת רוח, אני מסית נהר, ואחרי זה אני יוצר פושים קטנים, ואז אני מגיע לפושה הכי גדול. למה לא? אין לי מושג. אבל יותר מזה, אנחנו חושבים שכחלש לא מתחיל, אני עושה הרבה יותר אימפקט ברמה הבינלאומית, כן? ההסבר של עמיחי על אלטרואיזם אפקטיבי הוא ההסבר שאומר ש-100 שקל לחינוך בישראל שווה משמעותית פחות מ-100 שקל לרשתות מלאריה. אותו דבר, גיבור על חלש במקום שיש בו הרבה גיבורי על שלא צריכים אותו, שיש להם משטרה, שהכל במתפקן, תורם פחות מאשר גיבור על במקום שאין בו תשתיות, אין בו דברים וכן הלאה. לכן גם ספציפית לי כגיבור על מתחיל, אני שווה יותר במקומות האלה. חוץ מזה סיבה, דיברנו איתכם על יכולת לתאם, לשלוח יותר, ללמוד מיותר גיבורים, הסברנו מלא מלא סיבות ללמה זה יהיה אפקטיבי. אחר כך אבל אומרים, רגע, למה שהגוף הבינלאומי הזה יהיה אפקטיבי? שימו לב, העניין של הפוליטיקה, שזה מושפע מפוליטיקה, הוא סימטרי לחלוטין. גם במדינה וגם ברמה הבינלאומית יש פוליטיקאים, אוקיי? עמיחי מסביר לכם למה ברמה הבינלאומית יהיה יותר טוב בדבר הזה, כן? כי ברור שאת עניין הזמן יהיה איזשהם חוקים שיעשו את זה בצורה מהירה. כל העניינים האחרים, עמיחי מסביר לכם טוב מאוד למה הם נכונים. אין זמן. אז זהו. פליז, מודה לסגנית יו"ר אופוזיציה ושמחה לקרוא לחברת הממשלה לפתוח את הקטע שני בדיבייט עם אני אתחיל בעוד 3, 2, 1. 3 נקודות בנאום שלי היום. קודם כל על המחויבות המוסרית שלנו ולמה היא קודם כל לעניי עירנו. שנית על הסיפוק הרגשי שאני חווה כשאני פועל לוקלית. ושלישית על ההשפעה שלי. קודם כל נקודה של ריבתי לגבי הנקודה שקבלנו על מחויבות מוסרית. כמה דברים. כל הקטע של קולוניאליזם ממש לא ברור למה סביר יותר שאני מגיע ממדינה כזו או אחרת, אנחנו לא מבינים למה זה קשור בכלל ולמה אנחנו צריכים לחפר על חטאים של מדינות, בייחוד שיכול להיות שאני מגיע ממדינה חלשה, בעצמי אין סבירות מסוימת שאני אגיע ממדינה חזקה. לגבי כל הקטע של כולנו שווים. אוקיי, נכון, אבל לא בעיניי. שוב, אנחנו מסתכלים על זה מתוך תפיסת המוסר שלי ואיך אני ארגיש שאני פועל בצורה הכי מוסרית. כלומר, אני יכול באותה מידה ללכת עכשיו לחלל ולהילחם למען חייזרים, אני גם יכול ללכת לכל המולטיברס, אבל אני רוצה קודם כל לפעול למען האנשים שקרובים אליי ולמען האנשים שהם משמעותיים. כלומר, אני אדם והגעתי מאיפשהו. אז בואו נדבר על באמת למה עבורי המחויבות המוסרית שלי היא לאנשים שסביבי. בסופו של דבר, הקהילה שלי הלוקלית הזו, הם החברה שבנתה אותי, הם נתנו לי את כל מה שאני כיום, הם חינכו אותי ואני גדלתי בזכותם. לכן אני חב להם חזרה את כל מה שהם נתנו לי. בזכותם אני מי שאני. שימו לב גם שגיבורי על באופן קבוע מגינים על הקרובים להם. הם מרגישים מחויבות עמוקה למי שעשה אותם מי שהם. אנחנו חושבים שלכן, בגלל שיש לי את התפיסה הזו שהאנשים האלה שהם סביבי בנו אותי, בגלל שיש לי רגשות הרבה יותר חזקים כלפיהם, אנחנו חולקים תרבות, יש לנו הרבה יותר במשותף, אז המחויבות מוסרית הרבה יותר גדולה. האלטרנטיבה שלי הן או לעזור לקהילה שלי או לצרים, והיות שהתפיסה המוסרית, היות שיש יותר משקל עבורי, משקל מוסרי בלעזור לקהילה שלי, עדיף שאני אעזור להם, ובכך אני מרגיש שאני ממלא את החוב
שאני חייב להם. בואו נדבר שנייה על סיפוק רגשי. כי אנחנו חושבים שיש כאן שני נקודות. אחד זה האשמה שאני חש באופן קבוע כדיבור על collateral damage, ושתיים זה האהדה והריצוי שאני חווה כשאני עושה דברים טובים. לגבי collateral damage, אנחנו חושבים שמאופן הפעולות שאני עושה בקבוצה לוקלית, אז אני חווה הרבה פחות מהאשמה הזו. למה? כי אנחנו חושבים שקבוצה בינלאומית, בגלל שהיא נלחמת בחייזרים, הם מחרבים ערים. הם עושים דברים שהם הרבה יותר קונטרוורשל. אין קונסנזוס לגבי הפעולות שלהם. אנחנו חושבים שהם מסתכלים עליהם בעין יותר קשה ומסתכלים על החורבן שהם יוצרים בצורה פחות טובה. זה גורם לי להרגיש המון המון אשמה לגבי זה שאני חלק מהחירוב הזה. לעומת זאת, הפעולות שקבוצת גיבורי הלוקלית עושה היא שונה. הם תופסים שודדים ומפיונרים. זה דברים שיש להם הרבה פחות נזק לזווי. זה משהו שאני מרגיש הרבה פחות רע לגביו והרבה פחות סנו בנוגע לזה. שנית, אנחנו חושבים שיש את העניין של האנשים שאני מרצה. בסוף, אני רוצה כגיבור על את הערכה של החברה שלי. הם האנשים שהכי אכפת לי מהם. אני לא חווה יותר מדי את הכזה אהדה של קהלים. כלומר, יש תועלת שולית מעיר שאוהדת אותי לעומת כזה עולם שאוהד אותי. אנחנו חושבים שבסוף אתה מגיע לאיזושהי מסה קריטית, אבל מה שבאמת משנה זה שאימא שלי תעריך אותי. מה שבאמת משנה זה שאנשים בתיכון שהיו איתי יראו כמה אני אוסם. ואנחנו חושבים שבצד הלוקלי, כשאני מציל אותם משודד, את האנשים שהיו בשכבה שלי, אז אני, הם אלו שאכפת לי מהם, והם אלו שאני מקבל מהם את הערכה. האנשים האלה עכשיו יודעים על המעשים שלי, כי בסוף לא כולם שומעים על המשימה שנשלחתי לעשות בבוטן, חוץ מהקהילה שאשכרה נמצאת בבוטן, אבל כשאני באופן קבוע פועל בתוך הקהילה שלי, אז זה אומר שסבתא שלי יודעת על כל הטוב שאני עושה, וזה משהו שאכפת לי ממנו הרבה יותר, כי בגלל עשיתי תואר במתמח. לפני שאני אמשיך, בית שני, בבקשה. את לא חושבת שאם את מצילה את העולם, אז אמא שלך תעריץ אותך ותעריך אותך? אני חושבת שאני בסופו של דבר ביום יום, תשמעו, כשיש אירוע דרמטי כמו טאנוס, אז אנחנו חושבים שכל הגיבורי על עלי הפלנטה פועלים, ואז גם אמא שלי תאהב אותי, אבל אנחנו חושבים שבפעולות היומיומיות של לנסוע לבונקר של היידרה ולעשות דברים כאלה, שזה בסופו של דבר מה שגיבורי על בקבוצה הבינלאומית עושים ביום יום, זה משהו שהרבה פחות שומעים עליו, שהולכים אותם לכל מיני מדינות בעולם, זה לא משהו שמדווח בשוטף, הם בסוף מתנהגים כמו כוח קומנדו שיכול לעוף או משהו, ולכן אנחנו חושבים שההערכה שאתה מקבל מאימא שלך היא הרבה יותר משמעותית כשאתה הצלת את חברה שלה מהבוקלאב. הבנת? בואו נדבר שנייה על תחושת ההשפעה שלי ויכולת ההשפעה שלי כגיבור על. קודם כל אנחנו רוצים לדבר שנייה על הקשר עם גיבורים אחרים. כי בכל האפיון הזה של Friendly Neighborhood Spider-Man, אנחנו קיבלנו את הרושם שאנחנו פועלים לבד. אבל בסופו של דבר הניסוח של מושל הוא קבוצה לוקלית. ואנחנו כן חושבים שכשאנחנו מדברים על פעולות על וגיבור על, היכולת שלנו לייצר איזשהו קואופרטיב שמצליח לשתף פעולה הוא קריטי. ברמה המקומית אנחנו חולקים שפה, תרבות ותפיסת עולם. עכשיו, שימו לב, שהקולגות האלה הם מלווים אותי בפעולות הקריטיות והמסוכנות שאני עושה. זה ריליישנשיפס שהם סופר קריטיים לתחושת הסיפוק היומיומי שלהם. לעומת זאת, בקבוצה הבינלאומית אני ליטרלי צריך לעבוד עם חייזרים ואנשים עם טראומות קשות. כלומר, כשאני יושב עם ויז'ן, אני באמת לא יודעת איך הוא חושב ואני לא מצליחה להתבדח איתו אפילו כי הוא לא מבין הומור. כשאני מדברת עם וונדה, שהיא מכשפה שיכולה לשלוט במחשבות שלי, זה אנשים שאין לי איתם יותר מדי שפה משותפת. אם היא מזרח אירופה, אני לא מכיר אותה. זה ממש יותר קשה להבין איך הם חושבים, מה הם רוצים. זה אומר שהרבה יותר קשה לנו לשתף פעולה לעומת עולם שבו אנחנו מגיעים מרקע דומה. יש לנו תפיסה מוסרית דומה, שזה לא אומר שאנחנו כל הזמן בקלשים אחד מול השני לגבי מה נכון. מעבר לזה, יש את העניין של מניפולציות. כשאני בקבוצה גלובלית, אז אני כל הזמן צריך להיות סקפטי ממניפולציות של גורמים זרים. כלומר, יש לנו המון כוח, וזה מגיע עם המון סקפטיות. אני לא יכול לסמוך על החמל ששולח אותי למקומות, כי יכול להיות שהם אשכרה היידרה.
אז כל הכוח הזה לגבי המודיעין וזה שמנסים לגרום לנו להאמין שקיים, אני כל הזמן חייב להיות סקפטי לגביו, ויכול להיות שהוא פועל לרעתי. לעומת זאת, כשאני פועל באופן לקלי, אני יותר עצמאי, ופחות מנסים להשפיע עליי, בגלל שאני פחות על הבמה הגדולה, ולכן אני יכול לפעול בצורה הרבה יותר חד משמעית ונכונה. מכל הסיבות האלו, בבקשה, תתמכו. אני מודה לחברת הממשלה ושמחה לקרוא לחבר אופוזיציה כדי להמשיך את הדבר הכי חשוב לך גם כגיבור על זה עדיין לא למות. אנחנו חושבים שיש לזה סיבות סיסטמטיות. א', אתה עדיין בן אדם, עדיין יש לך יצר ביולוגי בסיסי ואינסטינקט ביולוגי בסיסי לחיות, הדבר הזה לא משתנה, גם אם עושה לך כל מיני ניסויים רדיואקטיביים, אנחנו חושבים שהדבר הזה עדיין נשאר. אבל ב', אנחנו חושבים שדווקא ברגע שאתה מקבל את הכוחות האלה, דווקא אז כנראה יש לך איזושהי הרגשת גדולה, נכון? הרגשה שאתה הרבה יותר חשוב מאחרים, שיש לך איזה משהו שאתה רוצה לנצל, ולכן אתה מיועד לאיזשהו מקום, ולכן אתה לא רוצה למות. לכן אנחנו חושבים שהדברים האלה קריטיים. למה הדבר הזה הוא סופר קריטי ושימו לב לשקילה? אנחנו חושבים שהמון המון פעמים גיבורי על יוצאים לפעולות סופר מסוכנות שהם עלולים למות בהם. כלומר, בהינתן שאנחנו מורידים את הסבירות שנמות אפילו ב-5%, זה עדיין אימפקט מהותי לנו, כי אנחנו עדיין מאבדים את הדבר הכי חשוב לנו. בואו ניתן כמה ריבטלים לפני שניכנס לקייס, למה שאנחנו מקבלים מאופ 2. דבר ראשון אומרים לנו, אתה מחריב ערים. גם בשכונה אתה יכול להחריב דברים, כאילו, ואתה עדיין מקבל בקל שליטר לי בספיילרמן 2 ו-3, תראו המון פסלים מתפוצצים, אנדרטת וושינגטון, גשר המצודה, דברים כאלה, כאילו, כנראה שהבקל יותר גרוע, כי בדיוק כמו שהם אומרים, הקהילה יותר קרובה אליך, אנשים רואים אותך יותר, אז כנראה הבקל יותר גרוע בצד שלהם. בצד שלנו כנראה הרבה פחות גרוע, כי לנו יש מחלקת PR, מחלקת שיווק עם הרבה יותר כסף, הרבה יותר משאבים להשיג את זה בצורה טובה, ולכן זה יותר אסימטרי לצד שלהם. דבר שני אומרים לנו, יעריכו אותך מהקהילה המקומית. א', גם אותך יעריכו מהקהילה המקומית, פשוט כי רואים אותך בעיתון, לא כל הפעולות שלך חשאיות, כאילו, כולם מכירים את רוג'רס, כולם מכירים את טוני סטארק, כולם מכירים את האנשים האלה, כאילו, האנשים האלה ליטרלי מבקשים מהם חתימה כל הזמן, אני חושב שזה obvious. ודבר שני, יותר אנשים מעריכים אותך, כן? כלומר, לא רק שהקהילה המקומית עדיין מעריכה אותך בצד שלנו, אתה מקבל גם כמותית יותר אנשים, לכן אנחנו חושבים שבעניין של ההשפעה והערכה אנחנו גם מנצחים פה, כן? אומרים לנו גם, האנשים האלה ממש שונים אחד מהשני, אנחנו חושבים שאם אתה איתם המון המון זמן ויוצא למשימות שונות וממש תקועים בתחת של השני, כמו כזה יחידה בצבא, אתה כנראה לומד לסבול אותם, אתה כנראה לומד לאהוב אותם, לא חושבים שכזה דבר חשוב בדיבייט. בואו נדבר על למה, טיעון ראשון, למה הרבה יותר סביר שתצליח ואתה לא תמות בצד שלנו, כן? שימו לב, יש לך הרבה יותר מעטפת של ארגונים שדואגים לך, כן? אופ אחד אומרים את זה בוואן-ליינרים. הם אומרים תקציב, הם אומרים נשק, הם אומרים משאבים. הם אף פעם לא מסבירים למה זה נכון. ובואו נביא לכם את הניתוח, כן? כי מה אנחנו אומרים? א', יש לך תמיכה בינלאומית, ליטרלי, ממדינות. זה אין לך בשכונה המקומית. ארצות הברית תומכת בך, מועצת הביטחון תומכת בך, כן? ארגונים על-לאומיים, כן? לפעמים הם לא אוהבים אותך. לפעמים יש איזה אירוע כמו הסכמי סוקוביה, שעד יש איזה בקש. ברוב הזמן זה לא קורה. רוב הזמן אתה עדיין מקבל את התמיכה הזאת, וגם כשקצת כועסים עליך, אתה עדיין מקבל את התמיכה הזאת באופן שוטף, נכון? אתה עדיין מקבל את המשיך הציון הזה, אתה עדיין מקבל את הנשקים, לכן ככל שברוב הזמן זה לא קורה, הדבר הזה משמעותי. דבר שני, יתרון לגודל. כנראה שלארגון הזה, נגיד ארגון שילד, הוא כנראה קיים הרבה הרבה יותר זמן. כנראה יש לו הרבה יותר ניסיון, הארגון שלו, יש לו הרבה יותר כסף ומשאבים, ולכן היכולת שלו לעזור לך, לספק לך נשק, ציוד ודברים כאלה, והכשרה, זה הרבה יותר משמעותי ממשהו שמאמין לך את הליגה המקומית. דבר שלישי, הלוחמים הרבה יותר מנוסים. שימו לב, כנראה שבליגה המקומית האנשים האלה הם לא כאלה ותיקים, הם לא לוחמים שהכי הכי טובים בעולם, כן? לכן יכול להיות שהם יהיו מנטורים שלך, אבל הם יהיו מנטורים הרבה פחות טובים מאשר המנטורים שאתה תקבל בליגה הבינלאומית, נכון? כי אחרת הם לא היו מתקבלים משם, כי האימפקטים שלהם הרבה יותר חשובים, ולכן הניסיון שלך יותר חשוב. איך הדבר הזה נראה? א',
ציוד יותר טוב. למה זה חשוב? כי זה אומר שליטרלי אתה מגן על עצמך מפני מוות הרבה פעמים, כן? זה א', זה אומר שאתה הרבה פעמים, אתה מקבל עכשיו איזה פורט חסין מכדורים, ואתה לא תמיד חסין מכדורים, הכוחות האלה לא אומרים את זה, אנחנו אומרים שזה ליטרלי אומרים שתציל הרבה פעמים. דבר שני, הסבירות שתהרוג את האויב הוא גם הרבה יותר נמוכה בגלל הציוד הזה. מעבר לציוד, דבר שני, אנחנו אומרים מודיעין. שימו לב למה זה קריטי. אם עושים עליך אמבוש, אם עושים עליך מערב, לא משנה כמה כוחות על יש לך, הסבירות שתמות היא הרבה הרבה יותר גבוהה, כי אתה נמצא בעמדת נחיתות אינהרנטית, נכון? אנחנו רואים את זה ב-Iron Man 1, כשעושים לו אמבוש ליטרלי, כשהוא עדיין עובד לבד ולא מצטרף לנו כלים, אז כשעושים לו אמבוש בסוף הסרט וגונבים לו את הלב, את כור הקשת, נכון? הדברים האלה, לא משנה כמה אתה חזק, לא משנה כמה אתה מתוחכם, עדיין ככל שמתכננים עליך משהו, ככל שאתה מקבל מודיעין בצד שלנו, זה הרבה יותר סביר שתצליח. אבל דבר שלישי, הכשרה, שוב גם את זה הם אומרים, אבל הם לא מנתחים למה. שימו לב למה זה משפר את המיומנות שלי. אנחנו חושבים שנכון, עדיין יש לך כוחות על, יש לך סיבולת כוחות דברים כאלה, אבל אתה צריך להגביר אותם. צריך לדעת איך להשתמש במיומנויות לחימה מתאימות, כן? כמו שקפטן אמריקה, כמו שאנחנו רואים את קפטן אמריקה שהוא מתאמן כל הזמן בניו ג'רזי במתקן משותף, הוא משפר את היכולות שלו הרבה הרבה יותר. זה אומר שאתה, אם אתה עכשיו גיבור על, סתם גיבור על בצד שלהם, בצד שלנו אתה הרבה הרבה יותר חזק, ולכן אתה הרבה יותר יכול לעשות את הדברים האלה. למה אנחנו חושבים שהדברים האלה הם קריטיים, כן? כי אנחנו חושבים שזה מקדם אותי, א', היכולות שלי הרבה הרבה יותר טובות. הניסיון שאני מקבל מכל הדברים האלה, מכל המעטפת הזאת שסביבי, זה הרבה הרבה יותר משמעותית, ומעבר לזה, כל המוניטין הזה, בגלל שכל הדקלור שמדווח עליך, זה הרבה יותר משמעותי. שימו לב לשקילה הזאת, כי היא קריטית. זה מקדם אותך הרבה יותר. הם אומרים, אתה תמיד יכול לבחור לעשות את זה עוד. אנחנו אומרים, דווקא בצד שלנו, כשאתה מקבל הרבה יותר ניסיון, אתה יכול ללכת על השכונה אחרי זה ולעזור עם הרבה הרבה יותר ניסיון. כלומר, יש כאן שקילה של הפיכות ואקסיוסיביות. מהם אחד. כל הניתוח שלכם נכון בעולם שבו האיומים הם סימטריים, אבל אנחנו מסבירים לכם למה כשאני מתמודד עם פושעים ממוצעים בשכונה, אני לא הולך למות כי אני פשוט סדר גודל האיומים הוא יותר קטן, ולכן אני שומע... אבל הפושעים הממוצעים בשכונה כנראה, אוקיי, נגיד שברמה שלך, כנראה שגם אם הפושעים הם ברמה יותר גבוהה בליגה הבינלאומית, אתה עדיין ברמה גם הרבה יותר גבוהה, כי יש לך הרבה יותר רמה גבוהה בגלל המערכת והאימונים שאתה מקבל. זה אומר שאתה תמיד יכול לחזור לשכונה המקומית ולהיות עם יכולות הרבה יותר גבוהות, ואז מקבלים גם את האימפקטים שלכם וגם את האימפקטים שלהם. בואו נדבר דבר שני על הרצה, כן? אנחנו אומרים כזה דבר. א', הרבה יותר אנשים מעריצים אותך. למה? מחלקת שיווק אדירה, הרבה יותר דיווח על אירועים שכל העולם יודע אותם, כן? אבל דבר שני, שים לב, הרבה יותר אנשים תופסים אותך כשייך לקבוצה הזאת. למה? שוב, בגלל מחלקת השיווק האדירה הזאת, הליגה הבינלאומית הזאת כנראה מקבלת המון המון קרדיט. למה זה קריטי? זה אומר שאפילו אם מה שאופרה דומים לא נכון ומם אחד צודקים שכאילו שיש לך פחות אימפקט, עצם זה שאתה שייך לקבוצה הזאת אומר שאתה עדיין יכול להציג את עצמך כאחראי לפעולות טובות שהם עשו. אפילו אם גרמת לאיזשהו נזק, אתה עדיין יכול להגיד אני עשיתי את הפעולת הצלה הזאת, כי אתה עדיין יכול לעצב נרטיב שממש מציג אותך כדבר שעשה דברים טובים. למה הדבר הזה קריטי? כמו שאמרתי בפריימינג, אם קיבלת כוחות על, אתה רוצה להשתמש בהם. אבל יותר מזה, אנחנו חיים בעולם של מרוול. כלומר, אני גדלתי כל החיים על גיבורי על. אני רוצה להיות כמוהם, אני רוצה להיות כמו סטיב רוג'רס, אני רוצה להיות כמו טוני סטארק, והדבר הזה הוא החלום שלי. אני הרבה יותר אתחרט אם אני אלך לליגה המקומית, ואני הרבה יותר לא אממש את הפוטנציאל שאני כל כך רוצה, מכל הסיבות האלה, תתנגדו. אני הולך להתחיל, גדול 3, 2, 1. נורא חבל, לא, 2, שאני לא אעשה אינגייג'מנט עם איפה יש לי חוב מוסרי. כי החוב המוסרי הזה מנצח את הדיבייט לבד. אני קודם אסביר למה ואיך ניצחנו שם, ואז אני אעשה אינגייג'מנט ודברים כמו השפעה אישית וכו' וכו'. תקשיבו,
אם אנחנו מוכיחים שיש לי חוב מוסרי לאנשים הקרובים אליי, והבן אדם הממוצע מרגיש שיש לו את החוב הזה, או יותר נכון הגיבור על הזה, מרגיש לו שיש לו את החוב הזה, זה מסביר למה הוא יצא לפעול באופן כללי, ולכן זה סביר בהינתן הדיבייט שאנחנו מקבלים, אבל ב' למה הוא חייב לתעדף את המקומי וחייב לעשות משהו. זאת אומרת, אנחנו ננצח לפי המטריקה של איך הוא צריך לפעול ומה הוא מרגיש שהוא חייב לעשות. שזה יותר חשוב מ- אני מרגיש יותר טוב, אני לא מרגיש יותר טוב. זה עניין של צדק ואיך בן אדם מחויב להתנהג. איך עשינו את זה? עשינו את זה בדרך הבאה. אנחנו הסברנו שיש לי מחויבות כלפי אנשים שנותנים לי דבר. זאת אומרת, כשבן אדם נותן לי משהו, כן? הוא נותן לי חינוך, הוא נותן לי כסף, הוא נותן לי אוכל, הוא נותן לי תשתיות, משאבים וכולי וכולי, נוצר חוב. נוצר חוב גם בגלל שלפי המטריקה שלהם, יש בן אדם שמאחורי מסך הבערות, הייתי רוצה שיחזירו לי את הדברים שאני נותן לאנשים אחרים, אבל גם בגלל שבאופן אמוציונלי וגם די רציונלי, אנחנו מבינים שכשמישהו עושה משהו טוב, צריך לתגמל אותו על הטוב שהוא עשה. בעצם זה מה שהאנשים הכי קרובים אליי עשו במעגלים שהולכים ונהיים יותר גדולים. האנשים שאני חב להם הכי הרבה זה ההורים שלי, החברים שלי, כי הם נתנו לי את האוכל ואת ההבנה הבסיסית של מה זה להיות בן אדם. האנשים הבאים בתור זה הנייבורד שלי, שנתנו לי קהילה, שהביאו לי אמא שלי אוכל כשהייתה חולה, שעזרו לנו בדברים הללו. ואחרי זה זה המדינה, ואולי אחרי זה אם יהיה לי זמן אני יכול לעזור לאנשים באופן כללי. בגלל הדבר הזה, מה שהכי חשוב זה לעזור לאנשים שקרובים לי. וזה בדיוק מנצח את הנקודה של אופ אחת על העניין של המחויבות. כי הם אומרים, אני צריך להיות אלטרואיסטי. כאילו, לא, אני לא צריך להיות אלטרואיסטי, כי זה שיש אנשים אחרים שסובלים ממשהו לא חשוב, כי אני לא חייב להם כלום. זה שזה עצוב, זה אולי נכון, אבל אני חייב לאנשים שהביאו לי דברים הרבה יותר מסתם אנשים רנדומליים בעולם. יותר מזה, גם הרעיון הזה מבוסס על איזשהו רעיון של, אני יכול לחלק עושר. איך אנחנו יודעים שזה שאני מציל את ההורים שלי לא יוצר לי יותר עושר מזה שהם, מזה שאני אציל 1,000 הודים? אין לי מושג. הם מניחים את זה, הם אף פעם לא מכירים את זה, כי זה לא משהו שאני יכול להוכיח. ולכן מבחינת ודאות, אנחנו יודעים שבאופן ודאי אנחנו יכולים לעשות יותר, טוב במקום הזה. סליחה, אנחנו יכולים לספק את החוב הזה, ולכן זה מה שאנחנו צריכים לעשות. ממנה אחת אנחנו שואלים שאין מישהו אחר שיגן עליי חוץ מעצמי. שימו לב שזה לא בדיוק הנטל, כי פה אנחנו לא רק עוזרים לעצמנו, אנחנו גם עוזרים לקהילה מסביבנו, ולכן המטריקה שלנו מסבירה בדיוק את זה, ומתעלה גם מעל מהמחת מנקודה הזאת. כבר ניצחנו את הדיבט, זהו, כי אנחנו נראינו למה אני צריך לפעול ברמה הלוקלית ולא ברמה הבינלאומית, אבל אני עדיין צריך לפעול. מעולה. דבר, קלף שלי הולך להיות איפה אני מרגיש יותר טוב. לפני זה בואו נעשה טיפה ריבה. א', אין אלמנט לסערי, אלה אופ שתיים הרחבה, כן? זה שהם נותנים עוד קצת דוגמאות, זה סבב, אולי זה הרחבה כלשהי, אבל זו לא הרחבה משמעותית מאוד. להגיד, אני צריך להתאמן כדי לא למות, זה כזה, אוקיי, אבל אופ אחד כבר אמרו שאני צריך להתאמן, שיש מודיעין ושהציוד יותר טוב. כאילו, סליחה, אופ שתיים. אבל בוא נענה לזה רגע. דבר ראשון, אנחנו באמת שומעים, וזה נכון, שתקשיבו, הסוג איומים שאני צריך להתנגד אליהם, הם פשוט לא כאלה גדולים כשאני מטפל במאגים. אבל שימו לב שיש עוד דברים שאני יכול לעשות. אני הרבה יותר יכול להגן על עצמי ברמה הלוקלית. מה זה אומר? אני לא חייב להוריד את המסכה שלי, ואני לא חייב לגלות מי אני כדי לפעול ברמה הלוקלית. לעומת זאת, ברמה הבינלאומית, כולם יודעים מי אני, וגם סביר להניח שתהיה דרישה לחשוף מי האנשים האלה שכאילו פועלים די איך שהם רוצים, ועושים דברים בכל העולם, וצריך לוודא שהם לא סוכני היידרה לדוגמה, או לא יודע, דברים כאלה. דבר שני, כל הדבר הזה של אני יכול להשפיע יותר בעולם, מניח שאני יכול לפתוח בממסדים בעולם. מי אמר את הדבר הזה? היידרה נכנסו לכל מקום בתוך הממשלות הבינלאומיות. הם היו כזה במקומות הכי גבוהים והכי משפיעים, וכשאני עוקב אחרי מה שהם אומרים לי לעשות, הסיכוי, כשאני עוקב אחרי הממסד, הסיכוי שאני אעשה משהו ממש גרוע הוא גבוה. כשאני פועל ברמה הלוקלית, ואני מחליט מה אני עושה, ואני די בגדול ויג'ילנטי יחד עם עוד כמה אנשים, אני יודע שאנשים האלה הם כמעט בוודאות לא היידרה, כי אני מכיר אותם, כי גדלתי איתם, לא היה הרבה זמן שהם יהפכו להיות סוכני היידרה וכולי. ולכן כשאני ספגן מהממסד, כמו שאני די צריך להיות, והפוטנציאל נזק מזה שאני אעזור ברמה הגלובלית בדבר הזה הוא ענק, כי היידרה מנסה לעשות דיסטייבליזיישן לכל העולם, וכן הפוטנציאל נזק הוא גם נורא גבוה, אני לא צריך לתעדף לעזור ברמה הגלובלית, כי אני לא יכול לעשות אבלואציה של אם אני באמת יעזור או אעשה רע. ולכן זה לא משנה אם הם מנוסים או מודיעין או בלה בלה בלה. שימו לב גם, באמת, אם אני מתעדף את החיים שלי, זה כאילו, באמת,
סבבה, אז אם זה היה נכון, באמת, א', לא הייתי עושה בכלל את הדברים האלה, ולא הייתי מסגרת את עצמי בכלל, אז כנראה לא האנשים שאנחנו מדברים אליהם, זה דיבת אליהו שתיים. ודבר שני, פשוט לא ברור לנו כמה הסכנה גדולה, כשאני, לא יודע, עושה מלחם עם מישהו שעושה מגינג, ואני כזה, יש לי סופר סטרנט, נשמע לי די לא הוגן. לפני שאני אמשיך, אני אקח פיומיים בית ראשון. כמו שכרגע אמרת, בעצם זה שאני יוצא לרחוב להיות גיבור, אני שם מטרה למשפחה שלי. אם המחויבות היא הכי גדולה לשם, אני צריך לא להיות גיבור בכלל. למה יש לי מחויבות להיות גיבור? למה אתם תומכים בכלל בזה שאני אהיה גיבור ברמה הלוקלית? זה לא קוהרנטי. הסברתי למה יש לי מעגלים שאני עדיין חייב להם ואני צריך לטפל בהם. אנחנו כנראה נסכים שאתה לא צריך לעשות דברים שהם כזה ברמה מספיק גבוהה, לא יודע, בינלאומי, שהבן אדם שיכול באמת, יש לו את המשאבים למצוא את המשפחה שלך ולהרוג אותם. אנחנו חושבים שברמה הלוקלית, לרוב אין להם את המשאבים האלה, ולכן הסיכוי שבאמת יכולים לפגוע במשפחה שלך נורא נמוכה, ולכן לא הפלתם את המטריקה שלנו, אתם עדיין מפסידים. מעולה. אחרי זה מה עשינו? הסברנו, היינו גם בקלש השני של איפה אני מרגיש יותר טוב. מה הסברנו לכם? הסברנו לכם שאני פשוט מרגיש יותר סיפוק כשאני עוזר לאנשים שקרובים אליי. כשהקרובים יודעים את זה ואני קורא על הדברים שהם עשו ואני רואה את עצמי עוזר בזה המקומי, כי לא הלכתי ופוצצתי בסיס היידרה סודית שאי אפשר להגיד על זה כלום, אלא כולם יודעים מה עשיתי ואני מרגיש טוב. את זה הם גם לא חייבים לדעת מי אני כדי שאני ארגיש את הטוב הזה, כן? כי אני יכול, כאילו, כולם יודעים שספיידרמן עושה דברים טובים בלי לדעת מי הוא. יותר מזה, גם התחושת השפעה שלי הרבה יותר גבוהה, כי אני, יש לי את השפה לתקשר מה אני רוצה לעשות. כשאני מדבר רק צ'כית, זה נורא קשה לעשות את זה עם אנשים שמדברים אנגלית. כשיש תרבות נורא שונה, הם לא כל כך מקשיבים לדברים שאני אומר, כי אני הבן אדם הזה ממזרח אירופה שקצת backwards ולא כדאי להקשיב לו. כשאני יש לי תפיסת עולם שונה, הדברים שחשובים לי לא שמים אותם במרכז, כי אני בכלל לא בן אדם רלוונטי. כל הדברים האלה אומרים שכשאני מלווה את הפעולות הקריטיות, אני לא עושה דברים שאני חושב שהם קריטיים, אז גם אין לי תחושת סיפוק ומשמעות. זה גם מנצח את הקלש האפקטיבי, את האלטרואיסטי, כי כמו שהאלטרואיזם האפקטיבי כל הזמן אומר, כדאי שתעשה משהו שאתה מרגיש שאתה עושה משהו חשוב בו, כי אחרת אתה תעשה אותו גרוע. כשאני מרגיש שאני לא משמעותי ואני לא חשוב, אני לא עושה את העבודה כמו שצריך. אני לא רץ הכי מהר, אני לא מנסה הכי טוב, ואני לא מציל באמת אנשים. בבקשה, תתמכו בנו. אני מודה נתחיל בעוד 3, 2, 1. תראו, זה מאוד בעייתי שבהם שתיים לא באמת הקשיבו ולא באמת הגיעו להרחבה שלנו, היא פשוט קודמת לוגית לקייס הכי משמעותיים שלהם. מה הם אמרו לכם? יש לך יותר מחויבות להגן על האנשים הקרובים עליך, על המשפחה שלך, על המדינה שלך וכו'. מה הבעיה? שבצד שלנו יש לך יותר אפשרות להגן על הקרובים שלך, על המשפחה שלך, על האנשים הקרובים שלך. מכמה סיבות? אחד, עמיתי מנתח לכם למה יש לך יותר כוח, יש לך טכנולוגיה הרבה יותר מתקדמת, יש לך מגנים שליטרלי מפרידים אותך ממוות או לא, ונשקים שמאפשרים לך להתמודד עם האויבים שלך בצורה יותר טובה. זאת אומרת שאם אתה רוצה להגן על המשפחה שלך במקרה שמישהו תוקף אותם, יש לך הרבה יותר אפשרות לעשות את זה בצד שלנו. שתיים, מפחדים ממך אקטיבי. ברגע שאתה יודעים שאתה ליטרלי חבר בקבוצת גיבורי העל הבינלאומית כנראה הכי טובה בעולם, אף אחד לא יעז להתקרב למשפחה שלך, אף אחד לא יעז להגן לאנשים הקרובים שלך, כי הם יודעים שזה לא רק אתה שעומד מאחוריהם, זה כל שילד וכו'. שלוש, הטריק המעצבן הזה של ממחד של אתה יכול להתחיל מכאן ואז לעבור לכאן עובד באופן סימטרי. אנחנו יכולים להתחיל לקבל את כל היכולות הסופר חזקות, סופר מגניבות שאתה יכול להשיג בקבוצה בינלאומית ואז להשתמש בזה כדי להגן על המשפחה שלך. אז אפילו אם הם צודקים, אני חושב שזה הקשר פשוט לא רלוונטי עם הקשר שלנו, נכון? ואנחנו כבר מנצחים אותם על המטריקה שלהם.
יהיו לי עוד תגובות למם 2, ואז אני הולך לדבר על איפה יותר סביר שתצליח לא להיגבור ולא תיפגע, ואז אני הולך להסביר על איפה תקבל יותר הערכה ולמה הדברים האלה הכי חשובים בדיבק. אז בואו נתחיל מעוד כמה תשובות למם 2. אז מם 2 אומרים לנו שיהיה לך, לא תסתדר שם מבחינה חברתית, כי יש שם אנשים מאוד שונים וכו', אבל תראו, בתכלס, ברגע שאפילו עם אנשים שונים, בסוף אתה לומד להכיר אותם, אתה לומד שהם גם כן בני אדם, ועדיין יש לכם דברים משותפים. אז אפילו אם יש לכם הבדלים, אז זה לא אומר שאתם לא יכולים להיות חברים. אני חושב שזה גם כאילו קייס טיפה מוזר, כולנו היינו בטירונות בצבא, וכולנו פגשנו אנשים שהם שונים מאיתנו בצורה מהותית. זה מוזר להגיד שאנחנו לא יכולים להיות חברים עם אנשים שהם שונים מאיתנו, תכלס גם קצת לא ניואנסי איך שהם אומרים את זה. הדבר הבא שהם אומרים זה שהיידר תשתלט על, ואתה לא יכול להיות בטוח שהארגון הבינלאומי זה. הבעיה שהם שוכחים זה שכאילו לא יודע, יכול להיות לך גם ארגון ומודיעין וקלאשים בתוך הרמה הלוקלית, כאילו נבלה על מקומיים, הם גם דבר. היידרה עם תאים קטנים שמנסים להשתלט על כל העולם, גם בדברים לוקליים, הם גם דבר. לא ברור לי למה ברמה הבינלאומית, היידרה זה דבר שהוא יותר מסוכן מהרמה הלוקלית שכן יש לה אינטרס סימטרי. בואו נדבר על איפה יותר סביר שתצליח ולא תיפגע, ותצליח בתור גיבור על ויהיו לך יכולות יותר חזקות. אז תראו. מהם אחד אומרים שתתמודד עם אנשים ברמה שלך כשאתה ברמה הלוקלית ולא עם אנשים, לא יודע, מעבר לרמה שלך. ואופ אחד בעצם עונים להם את התשובה די אובייס של לא ישלחו אותך להתמודד עם סטאנוס אם אתה פאקינג ספיידרמן, כי זה לא הגיוני כי אתה הולך למות. אני רוצה להוסיף עוד כמה ניתוחים לזה של אופ אחד שהם שונים מהם כדי להעמיד את התגובה הזאת גם עם אופ 2. אחד, לדעתי אתה יכול פשוט לא להסכים שישלחו אותך למשימות מסכנות חיים ומסכנות מוות. כן, אני חושב שבסופו של דבר יש לך אג'נסי בתוך גיבורי על, זה ממש ממש PR רע לפטר גיבור על מיד אחר כך, במיוחד אחרי שכבר מתחילים להריץ אותו, מתחילים להעריך אותו, אז לא נראה לי שהם ישלחו אותך למקומות אחר. דבר שני, אני חושב שאתם לא רוצים שאתה תמות, הרי גיבורי על זה דבר נדיר, לא כל יום יש לך גיבור על. הסיבה שהם בחרו אותך מלכתחילה בתור ארגון בינלאומי, זה כנראה שהיה די קשה למצוא אותך, אפילו שאתה לא טוב כמו הכי טובים, אתה עדיין החוץ ועדיין צריך אותך, אז לא סביר שהם ישלחו אותך לתוך הדברים האלה. דבר השני שחשוב לשים לב פה זה שמם אחד שוכחים שיש נבלי על, בעולם שיש בו גיבורי על, יש גם נבלי על ברמה המקומית. זה לא שאתה סתם נלחם על אנשים שגונבים בשביל הכיף. אם לך יש כוחות על כי הקץ אותך הכביש, סביר להניח שהקץ הכביש עוד מישהו, והבן אדם הזה לא החליט להשתמש בזה for the greater good. אולי הוא החליט להשתמש בזה מטרות רעות. זה אומר שזה לא נכון שאתה מתמודד עם אנשים שהם כל כך הרבה יותר חלשים ממך, וכל כך קל לך פשוט לימוס אותך בלי שום הבחנה. אני חושב שאם כך, בגלל שאתה מתמודד עם אנשים שהם חזקים באותה מידה בשני הצדדים כנראה, ההרחבה של המיטאי היא קריטית. כי אני חושב שמם 2 טיפה מזלזלים עלינו, שאומרים שלנו אין לנו באמת הרחבה. אני רוצה להבהיר מהי. אופ אחד אומרים, יש לך יותר מודיעין, יש לך יותר טכנולוגיה, ויש לך יותר אימונים. הם אף פעם מסבירים את הדלתא שהדברים האלה גורמים. למה הדברים האלה הם ליטרלי ההבדל בין חיים או מוות. זה משהו שמגיע לכם באופן ייחודי מאופ 2. מה המיטאי אומר לכם? אחד, העובדה שיש לך טכנולוגיות של דברים כמו מגן, שיכול להגן עליך מדברים שיחדרו אותך, זה ליטרלי ההבדל בחיים ומוות. טכנולוגיות רפואיות חדשות וחדשניות, שאפילו אם קרה לך משהו היום ונורא יכולות לרפות אותך, כפי שאנחנו רואים בארגונים בינלאומיים שיש שם כל כך הרבה כסף, זה ליטרלי עניין של חיים ומוות. כל הדברים האלה לא נאמרו על ידי אופ אחד, הם מגיעים באופן ייחודי על ידי אופ 2. וזה ליטרלי קאטינג אד טכנולוגי שאין לך ברמה המקומית. דבר שני, דברים כמו מודיעין, שיש לך את המודיעין הכי מתקדם בעולם, שפשוט מאפשר לך not to get ambush על ידי אנשים שרוצים לפגוע בך, כי יש הרבה אנשים שרוצים לפגוע בך בשני הצדדים. אנחנו חושבים שזה סופר חשוב להגיד סתם מודיעין, לא אומר למה מודיעין זה חשוב, בדיבי צריך להסביר למה דברים חשובים. דבר שלישי, טריינינג, המהלכים שמלמדים אותך, הזמן, לדעת מתי to engage ומתי לא, זה שוב פעם, כל הדברים האלה הם עניין של חיים ומוות. אצלנו יש לך אותם הרבה יותר, המיטאי כבר הסביר לך למה זה קריטי לך בתור בן אדם, גם שקילה מול מים אחת, אם הם רוצים שתוכל לחיות את החיים שלך, כדאי שתחיה ולא תמות, אנחנו חושבים שכבר פה אנחנו מנצחים את הדיבייט הזה. אוקיי, אנחנו כבר מסבירים לכם למה רוב האנשים מעדיפים לתעדף את האושר האישי של עצמם ולא את הגרייטר גוד. אצלנו אפשר לנהל חיים נורמליים, אפשר להישאר בקרב המשפחה והחברים, אפשר לעזור לאנשים שאתם פוגש ברחוב ואכפת לי מכם, ואצלכם אני חייב לעבור לצד השני של העולם. תודה, אני מסכים איתך, אני חושב שזה אחד הפלש החשוב בדיבייט של עצמך. אני חושב שלבן אדם הוא לא רוצה למות, אני מצטער. זה די אובייס בשבילי, כי אז הוא לא יכול לתעדף את עצמו. בואו נכניס את ההרחבה השנייה שלנו, שאני חושב שהיא גם מאינגייג' ממש ממש טוב, עם מ אחד שמה שהם אמרו פה. אגב, אנחנו מסכימים עם אחת בשקילה מול אופ אחד שיותר חשוב לך מאינטרסים אישיים. למה אתה רוצה, אז אנחנו אומרים שהשאלה היא, למה אתה רוצה להיות גיבור על מלכתחילה? לא, תודה. אנחנו חושבים ש... אנחנו מסכם לדבר. אנחנו חושבים ש... אתה רוצה להיות גיבור על, כי זה משהו שאתה הערצת מגיל צעיר. מגיל צעיר הם האיידול של החברה.
הם הסלב של החברה. ואנחנו חיים בחברה שמאדירה הצלחה, שאומרת לנו, אתה צריך להיות, אתה צריך להצליח, אנשים שאנחנו מרצים וכל דבר, אתה לא מספיק לך להיות טוב ברמה, טוב כזה עבורך. כאילו מישהו שמשחק כדורגל ומעריץ, הוא רוצה להיות מסי, הוא לא רוצה סתם להיות כאילו יוסי בניון. כאילו, אני רצתי את מסי כששיחקתי כדורגל. זה קצת מוזר להגיד שאתה מסתפק בלהיות כזה קטן. אז מה שאנחנו חושבים שברגע שאתה מעריץ את הגיבורים הגלובליים, אלה שאתה שומע עליהם בחדשות כל הזמן, אז הנקודה היא שאתה יכול, אז הנקודה היא שאתה רוצה להיות הם מבחינה אנוכית ואישית, כי זה מה שהחברה מסלילה אותך להיות. עכשיו, ממחת אומרים, אתה יכול לנהל את, אתה רוצה לנהל את החיים האישיים שלך בקרבת המשפחה שלך. אז א' אני רוצה לענות לזה בצורה ישירה, אני חושב שאתה לא יכול לקיים חיי משפחה. אולי תצא עם גיבור על, אולי תצא עם מישהו אחר, אולי תצא עם מישהו ש... אולי תטוס הרבה, כמו שאני עשיתי כשיצאתי עם מישהי בחול, כאילו אתה רואה אותם הרבה. זה כאילו הגבלה, אבל זו לא הגבלה משמעותית. עדיין יכולים להיות לך חברים, כאילו פשוט חברים אחרים. לא ברור למה זה כל כך קריטי בשבילהם. אבל אני חושב שהרבה יותר חשוב לך מחיי המשפחה וזה, זה לקיים את החלום שלך. והחלום שלך זה להיות גיבור על, ולהיות גיבור על לא מדיוקר, אלא גיבור על הכי טוב. מכל הסיבות האלה. רוב שתיים.